זהו, ביי. זהו. דפקה. חנון. אתה שמה את זה ביוטיוב. קלמי, מסור. תגידי שגר בהם טוב. יאללה! אפשר לעבור? לך מפה. לא, לא, לא. גם אני רוצה. אני הלוזר האח שאנחנו לא זוכרים. מה אתה חושב שאתה עושה? כאילו, תעוף מפה. לא, בסדר. מהר! פיפ פיפ! תראי, אני דורסת אותם עכשיו. תגלי. אני דורסת אותך, הבנת? אני אדרוס אותך! You motherfucker! צי. תתן! תעזרי, אני אדרוס אותך! שערי ככה, אני הולכת לדבר סמאץ'. זה קרייסס! זהו, תלמיד שאני חטפתי אותה. תראי, מה אני אעשה? הכל. עכשיו אני... תראי, זה שלט. תתן! אני אדרוס אותם! פיפ פיפ! יצאת יפה. זוזי, אלא אבל יצאת יפה. מה? זה וידאו. אתה באים דורסים אותנו. נו מהר, תגידו בוא, ואני בלחץ. תדרסי את בורי. הנה הוא נראה לי, מהר, באמא שלכם. כן, הנהג בא. מהר, אתה בזין שלי. תגיד, משוגע. טום. וואי, אני חשוב פיגה, אוי, שלום. למה את עצובה חמודה? למה את עצובה? זהו. הבאתי טוב ליבי לעולם. עדיף לא היית עושה את זה. נו, לא נורא, זה מאהבה. כן, ביי. בלד, נו די תבוא איתי. תלמי את שאני הנכה הזאת. אני מתעדת את הכל. אני בטוחה. הנה. אלינה, אנחנו אוהבים אותך, תחזרי אלינו. וגם שאני אוהבת אותך. לא, סתם. זהו. מה את עושה? ולא, מה את מנסה לעשות? תגידי שאני אבוא את החרון. החרון תגיד. אני לא מאמינה שאת עושה את זה. מה, באמת? מה לא? אכלתי, הנה אכלתי. תסתכלי מה אני עושה. חופרת. בוא נראה את המתוודה של אנה. הופה. איזה פחד, אלוהים. אוי, מתקשרים לאנה. ועכשיו, הלכת.